כל אחד והעמי שלו. גדלנו ביחד בתוך קבוצה של 15 בנים ובנות, כאשר בעדינות ניתן לכנות אותם שונים. רק כאשר התבגרנו ויצאנו אל מחוץ למסגרת בגדלנו, ראינו כי השוני הזה הוא לא כל כך נורא, ולפעמים אפילו להפך. כן, ההפך ממה שהוטבע על כל אחת ואחד מאיתנו. זוכר אני ערבים בהם היינו יושבים ומדברים על שעברנו לאחרונה, ומה למדנו מכך. זוכר אני שאז הבנתי כי תדמיתו של אדם בקיבוץ נקבעת על פי חזותו ועל פי רחלנים, וכי אנחנו גדלנו על מצע של כלפי חוץ הכל בסדר, ואת שלא בסדר הס מלהזכיר. לאט לאט, כקלף בצל, נפתחנו אחד מול השני, ואז ראיתי את עמי האמיתי, האכפתניק, הפרפקציוניסט והרגיש, לפעמים רגישות יתר, הרגיש כלפי האחר וחוסר הרצון להילחם על כך שממילא לא תצלח המלחמה. הכל נקבע ונסגר מראש. ואז תהליך הנסיגה מן המעגל החברתי הגדול למצומצם, ולפעמים המצומצם יתר על המידה. תמיד כשהגעתי לבקר את הוריי בקיבוץ, תמיד עברתי על כביש המערכת לראות האם יש סימן לעמי במעונו. אינני אדם מאמין, אך כן מאמין אני כי מיום מולדתנו ועד יום פרישתנו מן העולם הזה, הכל כתוב וקבוע מראש. עמי נפרד מאיתנו, מוקדם מן הרצוי, ואולי מיהר למקום אחר בו נדרשים כישוריו. לא נותר לי אלא לקוות במילות השיר, אנו ניפגש גם אם יפרידו מרחקים. להתראות חבר, יובי, 27 בשלישי 2016.